ערב טוב, תודה לכל מי שהגיע לכאן, ואנחנו משדרים את הכנס הזה באינטרנט אונליין, אז לכל מי שנמצא בבית ורואה אותנו, אז גם ערב טוב. הסיבה שהחלטנו לשדר את זה אונליין באינטרנט היא גם להקל על אלה שגרים רחוק, אבל בעיקר על הבוגרים בגלל הקרוס אינפקשן, אנחנו מורידים את הבוגרים לצפות מהקוסף שהבוגרים התפזרו, נראה לי שהם מפוזרים, שאני רואה מפה. זה מסתיר? לא, אני משהו מפוזרים, נהדר. אנחנו גם מעודדים אתכם לשים מסכות למי שנמצא כאן. מבקשים לשים מסכות. אז אנחנו משדרים את זה באמת באינטרנט כדי לעודד את הבוגרים להתחבר ולצפות בנו מרחוק. יהיה אפשר לשאול שאלות לאורך כל הכנס. אפשר לשלוח אס-אמס, זה עכשיו אני מדברת לטובת מי שרואה אותנו, למספר של מירב, המצלמה יכולה להראות את המספר, רואים? אז אפשר לשלוח למירב אס-אמס, לאורך כל הכנס. אני מקווה ששנה הבאה נהיה יותר משוכללים ויהיה אפשר לשאול גם שאלות אונליין באינטרנט. אבל זו כבר התקדמות. תודה. בסדר? אז אני אתחיל ואחר כך אורי בר יעלה, יש עוד כמה דברים, אחר כך יהיו באמת ההרצאות של הרופאים שהגיעו במיוחד לכאן כדי להרצות. כן? אני מתקדת בשידור ישיר, להיט, כמסדר לשירה. טוב, אז אנחנו נסכם את השנתיים של הפעילות, אבל כמובן שנתחיל עם חברי הוועד המנהל. אז דוקטור אורי ענבר הוא יושב ראש הוועד, שאתם תשמעו אותו מאוחר יותר, ונועה טל, שלא תוכל להגיע היום, נחמן מירב, שאני מניחה שהוא יצטרף, ליאור לוין שהוא כאן, נחמן כאן? לא ראיתי אותו, ליאור לוין, ינקי שהוא בטוח יצטרף, יעל ברנס, ניר קופרמן שכאן, וברוריה פלקסר. ורבקי, רבקי קליין, שהייתה משקיפה בוועד הקודם ובאמת הגיעה ממש לרוב ישיבות הוועד. נשיאת האיגוד, אסתר בחך יעקובי, היא נמצאת בחו"ל והיא שולחת באמת דרישת שלום חמה, גם בחו"ל היא מנסה לעזור ולגייס ואנחנו מאוד מעריכים אותם. יושב ראש ועדת רופאים מייעצת, דוקטור דוד שוסייב, שמלווה את האיגוד לא מעט שנים, כבר 8 שנים. ועדת ביקורת, יש פה את רואה חשבון אורות הלזינגר, תרים יד, הוא מתנדב של האיגוד, אין לו באמת שום קשר אישי משפחתי ל-CF, והוא מתנדב באמת כבר 5 שנים, ואנחנו מלאים הערכה והתפעלות מהמסירות שלו ומהמקצועיות שלו ובעצם מכל מה שהוא מעניק לאיגוד הזה. באיגוד לצד בעצם חברי הוועד המנהל, הם לוקחים חלק בוועדות השונות של האיגוד, יש לנו את ועדת עזרה לפרט שהיא מתנהלת כבר שנים על ידי ריקי, ויש את ועדת מרפאת מושתלים שזאת ועדה חדשה שהוקמה בשנתיים האחרונות מתוך חשיבה שיש צורך לחשוב על המרפאה שנמצאת בבניסון, ובאמת בעקבות המלצות הוועדה הוכנסה תזונאית למרפאת המושתלים ומתאמת למושתלים של CF. ועדת כספים, ועדת קיוס כספים וועדת עיתון, שהעלונים האלה לנשום חופשי, שבעצם מירב מנהלת אותה ביד רמה. וצוות המשרד, אז אותי אתם מכירים, ואת ריקי כמובן שכולם מכירים, ומירב, וכן, האמת שכן. הנהלת חשבונות אנחנו כבר 2 שנים בעצם עושים אותה חיצונית, חשבנו שזה הכי נכון, דרך משרד רואי חשבון שאנחנו מאוד סומכים עליו, ויש לנו מתנדבים, דני מנחם, שאם ראיתם פה את הצלם, כאן, הנה, דני. שדני הוא מתנדב בכל מיני פעילויות, והאמת שהוא מוכשר בכל כך הרבה דברים, שהוא פתאום אומר, אני גם מצלם, ואני גם זה, וגם אני יכול לעשות טלפונים למשפחות, וגם אני יכול לעשות טלפונים לגיוס סופי. כן.
אז הוא באמת מוכשר בכל כך הרבה דברים. ואמירה עזרא, שהיא מתנדבת המון שנים אבל היא לא יכלה להגיע, ודליה גרבר ואלי קליין, ולורה פרגסון, שהיא מתנדבת חדשה שעוזרת לנו בתרגומים, והמתנדב הכי ותיק שלנו, שהוא בנו, בנו בנפיט, שהוא כאן, ומגיע לו המון המון הערכה, הוא מתנדב בערך מהקמת האיגוד כמעט. הגזמתי? או זה? המון המון הערכה, הוא פעיל בוועדת עזרה לפרט המון שנים, והוא ממש מבחינתנו חלק מהמשרד. אז מה היה לנו? אז אני אתחיל בעצם עם הדבר הכי מהותי שקרה בשנה האחרונה, שניקוז הריאות נכנס לסל. הניקוז נכנס לסל אחרי מאבק ארוך שנים, של כמעט 5 שנים. זה התחיל עוד בפגישות עם קופות החולים כשדליה אור הייתה יושבת ראש, והמשיך לפגישות עם מנכ״ל משרד הבריאות, ובתקופה של אשר גרנר, עם קשרים מאוד טובים של ינקי שפיגל, ונפגשנו עם המנכ״ל, ואחר כך נפגשנו בערך עם כל פקידי משרד הבריאות שמעורבים בנושא הזה, ובשנה שעברה זה לא עבר, אחרי שאורי ענבר כתב בקשה שרצינית ומקצועית שרק אורי יכול לכתוב, וזה לא עבר, והמשכנו להילחם, והמשכנו להיפגש עם עוד פקידים. אני לפעמים הייתי אומרת למרב, טוב, אני סתם נוסעת למשרד הבריאות, אני אעבור שם בין החדרים. ואכן השנה זה הצליח לעבור, ואני מקווה שבאמת אתם מטפלים עכשיו כמו שצריך. אני חושבת שזה פשוט עוול שתוקן, עוול ארוך שנים שתוקן. אני חושבת שזה היה, כשאני נכנסתי לאיגוד ושמעתי שמה שהאיגוד, שרוב התקציב של האיגוד הולך לניקוז ריאות ולמימון מרפאות, אני כמעט נפלתי מהכיסא, כי עמותה לא צריכה להתעסק בדברים שהם כל כך חיוניים ותלויי תרומות. זה משהו שהמדינה צריכה לתת, ובטח שמשרד הבריאות. אז זה נכנס לסל, אתם רואים פה בצד, יש פה בקבוק קטן, זה הקייסטון, הוא נכנס לסל בזכות חברת תרופות נאופרם שמביאים את זה, ואני חייבת לציין שגם נתנו תרומה מאוד יפה למכשירי האינלציה, לאיפלו, שאי אפשר לקחת את הקייסטון בלעדיהם. זה רצים לסל, הבאתי לכם פה, היה באמת יחסי ציבור לקראת הישיבות של הוועדה מאוד רציניים. חברת מדיסון נתנה לנו את היחסי ציבור שלה, שהם אחד ממשרדי היחסי ציבור החזקים, באמת הצליחו. אנחנו כל כך קשה לנו להכניס כתבות לתקשורת, אבל הם באמת הצליחו להכניס כתבות בתקופה הכי מהותית. אני זוכרת שממש ביום לפני שהוועדה התכנסה, פתאום פורסמה כתבה מאוד, מאוד מרגשת, אז אני בטוחה שגם זה תרם ועזר והכניס את זה. היו מכתבים לאנשי ועדות הסל שחולים כתבו והורים כתבו, פשוט באמת הצפנו. היה לנו כנס משפחות, אם שמתם לב, אנחנו עושים את הכנסי משפחות בנובמבר, בסמוך לכנס ה-CF הארצי, כי מאוד חשוב לנו להביא גם הרצאות מחול. אז באמת היה לנו בשנה שעברה, וגם השנה תגיע קריס דה בוק, והיא גם תרצה על איזשהו נושא, מאוד חשוב לנו להבין מה קורה באירופה, בארצות הברית, אז בגלל זה ככה סמוך. כנס נוסף שהיה לנו לפני זה היה כנס למאובחנים חדשים. בעצם העובדות הסוציאליות ברשות ריקי, הן מרגישות את הצורך, אם יש צורך בכנס של מתבגרים שהיה לפני כמה שנים, או כנס למאובחנים חדשים, ואז באמת אנחנו עושים כנס בנושא. היו לנו, הנושא של פיזיותרפיסטים הוא מאוד מעסיק אותנו, ואני מניחה שבקדנציה הבאה היה על זה דגש, זה לא שעכשיו הדגש הוא לא רציני, הוא מאוד רציני, ומירב עובדת על הנושא הזה מאוד מאוד קשה, אבל אני מניחה שזה יהיה נושא שהוועד המנהל גם יטפל בו. אנחנו משתדלים לעשות 2 כנסים בשנה, אז יש פה כמה תמונות, יש פה אפילו תמונה מהכנס האחרון שהיה ביום חמישי. אנחנו מאוד חשוב לנו הקשר איתם, ובאמת מירב עובדת מולה מאוד מאוד טוב ומאוד מאוד מקצועי. היה לנו בחורה של ההצגה המחודשת, הבנות של ההצגה באו ואמרו שהן רוצות לחדש אותה. אני מאוד התרגשתי, כי לי לא יצא לראות אותה בעבר ורק שמעתי, ובאמת התחלנו עם ערב שעשינו כאן.
ואחר כך הם באמת הופיעו בעיקר בחברות תרופות, בפריגו, בנאופרם, מדיסון עכשיו אמרו שהם רוצים גם את ההצגה, הצגה שהיא באמת מתאימה לכולם, אבל בטח אנשים שנמצאים בעולם הזה של, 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 של רפואה. הם הופיעו בכנס הארצי ביום חמישי, והיה באמת מאוד מרגש מול הצוותים הרפואיים, היה מדהים. היה לנו אירוע גאלה של החברות הכי טובות בקאמרי, זה אורן עם הקצנוע שהוא משיג לנו כל שנה, ואחר כך אנחנו מוכרים אותו כתרומה לאיגוד. אנחנו נעשה בשנה הבאה ביוני אירוע נוסף, ובשעה טובה אנחנו מעבירים את זה לאולם הגדול, אני כבר בערך 3 שנים אומרת, בשנה הבאה אני רוצה באולם הגדול, בשנה הבאה אני רואה, הנה, עושים באולם הגדול. יום התרמה, שנה שעברה היה לנו עם הקים, אחרי הרבה הרבה שנים שאנחנו עושים עם הקים ועם סכרת, השנה זה יהיה עם עלות ועם העמותה לילדים בסיכון, הוא יהיה ב-14 לדצמבר, אז תודה לכל מי שהתנדב להסביר, ואם יש עוד כאלה שמעוניינים לעשות הסברות, אז אפשר לפנות למרב. חודש מודעות, חודש מודעות היה לנו במאי 2013, עם המסכות של הסלבים, נועה השיגה לנו הרבה סלבים, ובוקי שנמצא כאן גם השיג לנו, אז הנה כמה דוגמאות, והיו דוכנים עם הצמידים היפים האלה, וחודש המודעות הוא עכשיו, אז עכשיו אני כן מרשה לכם להוציא פלאפונים למי שעדיין לא סימס, ולשלוח את הספרה 10 ל-6123, ואנחנו יהיו בסוף שבוע בהמון מקומדנים את המודעה שלנו, ויהיה בלאישה ובישראל היום. אנחנו מקווים שנצליח להכניס עוד כתבות בתקשורת. הייתה בעצם כתבה אחת, גם היחסי ציבור של מדיסון. אנחנו מקווים שיהיה לנו לאורך כל החודש, כי בעצם מיחסי ציבור אנחנו רואים תוצאות, וגם יהיה את הסרטון שלנו בטלוויזיה. הם שמים את זה על זמן קהילה, זה בדרך כלל בשעות די מאוחרות, אבל לפעמים אנשים רואים, אז תשימו לב. זה כבר נהיה מסורת שארגון מתן עם ארז טניאל עושים ימי כיף לילדים שלנו, אז זה מאוד נחמד, היה השנה במוזיאון המדע ולפני שנתיים היה טיסנים. אתה חדש לאיגוד ויש פה תמונה של ניר, כי ניר עשה פשוט אדר מדהים ויפה לאיגוד ורציני ומקצועי סוף כל סוף באמת, כי הרבה אנשים נכנסים לאתר והאמת שהוא מעורר קינה והרבה עמותות שואלות אותי מי עשה לכם? העלונים של לנשום חופשי שאנחנו בעצם כבר מסדנו אותם, יצאו 8 עלונים ומירב באמת מנהלת את זה ביד רמה ואפילו קשוחה מול כל מי שצריך להעביר כתבות וכו'. עיגול לטובה. עכשיו אתם שואלים למה יש פה עץ. העץ הוא כי אני מרגישה, אומרים תמיד שכסף לא צומח על העצים ואני מרגישה שכסף, שעיגול לטובה זה כסף שצומח על העץ. עיגול לטובה למי שלא יודע זה לעגל את האגורות שנמצאות בכרטיס אשראי. זאת אומרת שאם הייתה רכישה ב-37.40 שח, אז 60 אגורות הולך לטובת עמותות, כשאנחנו אחת העמותות שמשתתפות בעיגול לטובה. אז מה שאני מרגישה לגבי עיגול לטובה שהכסף צומח על העצים ואני לא מצליחה עדיין להגיע אליו. אנחנו נמצאים היום כשיש לנו 500 מעגלים, שהעמותות בסדר גודל כמו שלנו הגיעו לכמויות הרבה יותר גדולות של מעגלים, של 2,000 ו-3,000, וממה שאני מבינה ואני נפגשת איתם זה פשוט מתוך העמותה, זה אנשים מתוך העמותה שנרתמים לזה. אז אני בטוחה שאם כולם יירתמו ויחברו את המשפחות שלהם ואת הקרובים שלהם וכולי, אז אנחנו גם נגיע להמון מעגלים. זה כסף קטן שהוא באמת נהיה גדול. רבקי לקחה את זה על עצמה, לדעתי, יש פה דוכן? יהיה פה, כן. יהיה פה דוכן בהפסקה, אז אפשר גם להצטרף דרך רבקי. מחזור, יש עמותה שקוראים לה מאלי שהם אוספים בקבוקים, חברת נאופרם מעבירים עבורנו בכמויות ואנחנו ממש מודים להם על הפרויקט הנפלא הזה. פרויקט הריצוף, יש פה תמונה של אורי, כי אני קוראת לזה פרויקט אורי והוא אחר כך, כן, הוא אחר כך ירחיב עליו. אני רוצה להגיד לאורי שהוא באמת עובד לילות כימים, גם על הפרויקט הזה וגם על פרויקטים אחרים, וככה ישבתי איתו בכנס הארצי ופתאום ככה חשבתי על זה ואמרתי לו,
אתה יודע, אומרים שלכל אדם יש תחליף, אבל בדברים שאתה מביא לאיגוד, אין לך תחליף, באמת, כי אם אורי לא היה במקום הזה, אז אני לא יודעת מי היה מצליח. זה לא רק הריצוף, אלא עוד גם דברים נוספים, אבל כן, גם הריצוף שהוא היה מאוד מהותי וחשוב, לדעתי, לחולים שלא ידעו מה עם המוטציות שלהם. אז תפרגנו לו, תשמרו עליו, באמת, הוא קלף חזק. זהו, נראה לי עכשיו אתה 50 שנה באיגוד החמש. אז קצת תקציב, לא רציתי להעלות אתכם, אבל קצת לדעת איך התקציב מתחלק. אנחנו כבר המון שנים בעצם על התקציב של 4 מיליון ועוד לא העלינו אותו, עד שבאמת לא נהיה מאוזנים לגמרי. אז אפשר לראות שמבחינת הכנסות, אז התרומות שמגיעות לעמותה מעסקים, מקרנות, מתורמים פרטיים, אם אתם זוכרים, אמרתי לכם, שלחתי עד בעצם 2006 אחורה וחידשתי את המאגרים שלנו, בעיקר אני מאמינה בהרבה תורמים של תרומות קטנות וממושכות ופחות בסכומים חד פעמים, לא שזה מדהים, כן, שבאים ופתאום נותנים את ה-100,000, אבל בדרך כלל זה לא המשכי, ובשביל שהעמותה תתבסס צריך המשכיות של תרומה. אז אנחנו באמת עומדים היום על 1,700,000, שזה נראה לי הכי גבוה שהיה בשנים האחרונות מהנושא הזה. הטלמרקטינג גם עלה, הוא עומד על 1,300,000, יש לנו את הדיבור, יש לנו משרדי ממשלה, אירועים, והיום התרמה, שזה, היום התרמה הוא יורד משנה לשנה, ועדיין אני מעריכה שהשנה אני אקח 200,000 מהקרנות של האיגוד, אם אתם זוכרים, בשנים שלפני הקיצוצים, הם לוקחים גם 1,000,000 שקל, אנחנו באמת, הוועד המנהל באמת מאוד משמר ושומר, במיוחד ועדת כספים על הנושא הזה שלא תהיה הברזה. מבחינת ההוצאות, ועדת פרט ותמיכה בחולים זה 1,100,000, כשאנחנו, טוב, אנחנו נגיע לזה בהמשך על האפיקים החדשים. המרפאות, המימון של בעצם הרצבת הפאר הרפואי הרב תחומי במרפאות זה 1,200,000, זה מתחלק בין המרפאות לפי מספר החולים. יש לנו הוצאות של גיוס כספים, שזה כולל פה את הטלמרקטינג, הוא המשקל הגבוה כאן, ושכר של העובדים והמנהלה, שזה בעצם התחזוקה של המשרד. אז מה בעתיד? כמו שסיפרתי לכם, כשלי אמרו שאנחנו ממונים בעיקר ניקוז ריאות במימון מרפאות, אז נפלתי מהכיסא, אנחנו עשינו באמת וי מאוד רציני ומשמעותי על הניקוז ריאות. מימון מרפאות לצערנו, ראית 1,200,000 הולך לנושא הזה, ואנחנו, אני מקווה שבתחילת דצמבר יהיה לנו פגישה עם המנכ״ל, כבר היה לנו בעבר, גם עם השרה, ואנחנו ננסה לקדם את הנושא הזה. מכשירי אינהלציה, אנחנו, השנה הוגשו מספר בקשות שקשורות ל-CF לסל. בקשה אחת זה תרופת הקליידיקו שכולכם שמעתם עליה, של חברת מדיסון שמייצגת את ורטקס. אנחנו, הם קיבלו דירוג מאוד גבוה של A9, שזה הדירוג הכי גבוה, למרות שמישהי מהסל תקנה אותי ואמרה שיש A10, אבל אנחנו לא ראינו תרופה שקיבלה כזה דירוג. הניקוז זרות שנה שעברה קיבל A9. אנחנו הגשנו, האיגוד הגיש את המכשירי האינלציה. ממה שנאמר לי בוועדת הסל, זה אפילו לא קיבל דירוג, זה לא יעבור השנה. לדעתי יש פה איזשהו אבסורד שהתרופות הן בסל, והמכשירים שצריכים לקחת איתם את התרופות לא בסל, והם גם, והעלויות הרי מאוד גבוהות, אתם יודעים, גם הפער עם מי שבעצם לא במכבי, וגם האיפלו, שזה סכומי עתק שבאמת משפחות מאוד, מאוד קשה להם לעמוד בסכומי, באמת סכומי עתק, אני חושבת שזה עוד עוול שצריך לתקן אותו, ואנחנו בהחלט מתכוננים להילחם עליו. אנחנו ניסינו עם קופות אחרות, אנחנו שואלים למה לא בקופות אחרות, אנחנו שואלים למה במכבי, ולא הצלחנו, זאת אומרת, הם לא... לא. הם לא מקבלים, מה שבסל, עכשיו הם קיבלו אקסטרה לניקוז ריאות, אבל הם לא מוכנים להוסיף את התקציב של קופות החולים עבור המכשירי אינלציה, עד שזה לא ייכנס לסל. כרגע ועדת הסל אמרה שזה לא דרכה. אני מבקשה שאותו תהליך שעברנו עם הניקוז ריאות, נעבור למכשירי אינלציה, שנצטרך לעבור את כל, להגיע למטכ"ל, להתחיל לעבור את כל הפקידים במשרד הבריאות, ואז בסוף שוב המנכ"ל והשרה, ואז אולי זה יעבור, אלא אם אני טועה והם ימצאו לנו פתרון אחר. אבל זה בהחלט משהו שהוא אבסורד וחייבים לתקן אותו. ועדת עזרה לפרט, בזכות זה שניקוז הריאות נכנס לסל, אז בהחלט ועדת עזרה לפרט
וריקי רוצים באמת להוביל קו לדברים חדשים ואפילו דברים ישנים שריקי כל הזמן אומרת שבעבר היו באיגוד, אז בהחלט זה יבוא לידי ביטוי בתקציב של 2015. ומבחינת מקורות מימון חדשים, זה עוד דברים שבאמת גם הוועד המנהל, הנציגים של הוועד המנהל מאוד מנסים לעודד, זה את כל הנושא של חידוש חומרי ההסברה והסרטונים שהם די מיושנים אצלנו, קמפיינים ברשתות חברתיות שאנחנו חייבים להיות שם, אנחנו עוד לא שם ממש ממש לגמרי ויש על זה כל הזמן חשיבה. כל פעילויות ספורט, כמו שעשינו רוצים לצה"ל, שזה היה מדהים וזה קיבל הרבה תעודה, ושיתופי פעולה עם עמותות נוספות. יש לנו עכשיו קואליציה של מחלות נדירות, שבהחלט אפשר לעבוד דרכם, ואגב, הם מנסים לקדם חוק שמכיל בתוכו המון דברים, שחלק ממנו זה באמת מימון המרפאות. ואי אפשר בלי תודה, בעצם יש לנו נותני חסות שהם נתנו גם לכנס הזה, אבל גם מלווים אותנו כל השנה, ופה זה שמות, זה מדיסון ונוברטיס, והאמת שמגיע להם כפיים כאן, ונאופם וראש ופריגו, אבל תדעו לכם שמאחורי כל שם כזה יש נציגים שהם מאוד מחויבים ומאוד באמת, באמת מנסים לעזור לא רק כחברה אינטרסית, אלא באמת כלראות את החולים ואת המשפחות מול עיניהם, ואנחנו מאוד מעריכים אותם על זה. כן. נכון, כן. נושא נוסף שאנחנו מנסים לקדם, ושוב בזכות קשרים של איין, כי נפגשנו עם היועץ לשר החינוך, זה שאנחנו, יש במסגרת חוק חינוך מיוחד הטבות לילדים חולים שהם גם בשעות אחר הצהריים, כי חולי CF נמצאים במערכת החינוך הרגילה, כל הטיפולים בעצם הפסיכולוגיים, כל הטיפולים הפארה רפואיים, ואנחנו גם חושבים שזה משהו שצריך בעצם להיות, לכלול את הילדים חולי CF, שיקבלו כן טיפול פסיכולוגי או רגשיים רוציים, או טיפול פארה רפואי, שהיום הורים בעצם משלמים על זה לא מעט כסף. נבנה נייר עמדה על ידי חברה מקצועית מאוד מרשים, אנחנו מתקנים אותו ואנחנו בתקווה להגיש אותו בקרוב לשר. עוד שאלות? לא היינו, מירב, איפה מירב? עוד פעם? דיברתם על פיזיותרפיה? דיברתי שהניקוז רוב נכנס לסל, הפיזיותרפיה נכנסה לסל, בהחלט. יש בעיה גדולה עם פיזיותרפיסטים? זה אנחנו, כן, אנחנו מנסים לאתר, מירב עובדת על הנושא הזה מאוד קשה, ואנחנו יודעים שלרוב יש, ויש בעיות נקודתיות שצריך לפתור אותן. אין כסף ואין פיזיותרפיה. אני חושבת שבעיות פרטניות זה לא הבמה לזה, זה משהו שצריך להגיע למשרד ולמירב, נושא של פיזיותרפי. שאלות על מה שדיברתי, כן, אנחנו, באמת, מה שבאמת מירב עושה היא באמת מפרסמת מודעות, יוצרת קשר עם הפיזיותרפיסטים לרפואות בשביל להגיע, שלא ייווצר מצב שיהיה חולה בלי פיזיותרפיסט. אנחנו יודעים שיש מקומות שיש בהם יותר בעיות, אנחנו מודעים לזה. מירב, לא היינו אומרים לחלק רקפות? בסדר. כן. בנושא הפרסום, יש פרסום מאוד חזק של הסרטן, של הרן סופרמן והילדים שלו, שעושה נורא רושם על אוטובוסים ובטלוויזיה. אני חושבת שפרסום מהסוג הזה שעליי עשה, במקרה אני גם מכירה את אותו לפני 30 שנה, אבל זה עשה לה עם מאוד רושם חזק. אני חושבת שפרסום מהסוג הזה יכול בהחלט... אני מאוד מסכימה, ותמיד יש את השיקול, כי העלויות של פרסום במיוחד בטלוויזיה, אבל לגבי אוטובוסים שאגב אנחנו מקבלים על אוטובוסים בחודש המודעות, בתרומה, זה עלויות מאוד מאוד גבוהות, רק בשביל לסבר את האוזן, כפה בטלוויזיה יכול לעלות 500,000 שקל, ואנחנו לא אגודה למלחמה בסרטן, אז אנחנו... יש לי רעיון, הרי עושים תוכניות אירוח בבוקר. נכון. אפשר דרך תוכניות אירוח, לעשות פרסום. נכון. נכון, היה לנו אפילו אצל אורלי וגיא, אבל נכון, כן, אני מסכימה שבכל הנושא של יחסי ציבור שזה באמת מאוד מאוד קשה, ולפעמים לקחנו בתשלום ולפעמים לקחנו בפרובונו, זה משהו שהוא מאוד קשה לחדור עליו, אבל בטח שאנחנו, בטח שיש עוד הרבה מה לעשות, אני בהחלט מסכימה לזה. כן.
מה? מדביקים את המספר טלפון. אנחנו נדביק את המספר טלפון על הזה. טוב, אז אני אזמין עכשיו את... כן, נושא של האחרונה, אנחנו חייבים...